משפחה יקרה, קהל קדוש, האבלים, המנחמים, בעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד יהיו לעילוי נשמת בן תמר. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתו בגן עדן, אמן ואמן. אני חייב להתוודות, אני לא מכיר את הבן, אני לא מכיר אותו. עצרתי פה באיזה מקום, אני לא יכול להגיד כי ביקשו ממני לא להגיד, והמקום שעצרתי הוא ביקש ממני שאני אפילו לא ארמוז, אבל זה היה בשבילי הבנה לאן אני מגיע. אמר פה הרב מקודם שהמשפחה הזו היא משפחה של מתן בסתר, של אנשים טובים. אז הבן אדם שפגשתי עכשיו לפני שנכנסתי לכאן אמר לי, זה משפחה של רק לתת. הורים, אמא צדיקה, אבא צדיק נדבן. אני לא רוצה שיכעס עליי הבחור הזה, אבל אני חייב להגיד לכם שמה שאני יודע בחמש דקות, ודאי לי שכולכם פה יודעים כבר שנים על גבי שנים. על המנוח, קשה להגיד מנוח, ילד שלפני יומיים שלוש היה פה איתנו, הוא אמר לי שהרב, אתה לא יודע איזה בחור. לפני שנה משהו נולדה לו בת או ילדה או ילד. בת. אומר לי, זה אדם כמו אבא שלו. הכל בסתר, עוזר לכולם בסתר. אומר, אני פה אצלי, ראיתי מקרים של האבא שהיה חסר למישהו משהו, אמר לי, תן לו, עליי. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני שומע את הרב שדיבר פה מקודם, אני שומע לרגע את עצמי, ואני אומר, תראה מה מזכירים לאדם אחרי 120, בן עברו 30, בן יעברו 70, 80, 100, מה מזכירים אחד לשני פה? מה מזכירים אחד את השני פה? אף אחד פה לא ישמע לעולם שהבחור שנפטר, או האבא אחרי 120 שיפטר, אף אחד לא שמע בשום סוכת אבלים שמזכירים איזה נעליים נעל המנוח, או איזה רכב הוא נסע בו, או איזה בגדים הוא לבש. את זה לא מזכירים בסוכת אבלים. לא יזכירו לאף אחד ממכם איזה גבר וקרביץ הוא היה, וכמה בחור טוב הוא היה, את זה לא יזכירו אחרי 120. שום דבר שתקנוס לך, אומרת הגמרא, לא יזכירו לך. מה שלקחת לעצמך, נתת לעצמך, אספת לעצמך, קנית לעצמך, אומרת הגמרא, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. שם תגלה שאתה לא לוקח כלום. פה תגלה שהדבר היחיד שאתה לוקח זה לא מה שלקחת. אתה לוקח רק את מה שנתת. שפה מזכירים את בן, כולם מזכירים כמה הוא עשה ל, כמה הוא נתן ל, כמה הוא תמך ב, כמה הוא עזר ל. אף אחד לא מזכיר למנוח כמה הוא עזר לעצמו. כי מה שעזרת לעצמך זה לא שלך. מה שנתת לאחרים כל החיים יישאר שלך. הדבר היחיד שאדם לוקח איתו זה טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. מה זה שם טוב? אומרת הגמרא, אומר קהלת זין אלא א', טוב שם משמן טוב, הכוונה טובים מעשיך מכל הישגיך. מה שאתה עשית בחייך במעשיך זה השם שלך. לא קנה לאדם עצמו שם אלא על פי מעשיו. שקוראים ליוסי הצבאי, יוסי הצבאי, זה כי הוא צובע בתים. ושקוראים לדוד החשמלאי, כי הוא עושה חשמל. ושקוראים לפלוני בשמו, שמות כאלה ואחרים, זה על פי מעשיו. ושאתה שומע מי היה הבחור הזה, שמעשיו היו רק לעזור ולתת, אתה מבין שזה רק מה שלוקחים איתנו. זה מה שניקח איתנו אחרי 120. לא את מה שאספנו לנו, אלא מה שנתנו לאחרים, זה שלנו. החשבון המתמטי הוא חשבון, הוא לא חשבון חולני ולא חשבון חילוני. חשבון מתמטי תורני הוא חשבון כזה. קנית 20 אבטיחים, נתת 8 אבטיחים לשכנים שלא היה להם, כמה נשאר לך? 12. לא, זה לא החשבון. נשאר לך 8. כי מה שאתה אכלת זה שלך לשירותים. אבל מה שנתת לאחרים זה שלך לעולמי עולמים. זה חשבון תורני. קהל קדוש, אני לא מכיר את האבא, אני לא מכיר את האח, אני לא מכיר את המשפחה. ואני רוצה להגיד לכם משהו.
אני עכשיו בא מאשקלון, 600-500 איש, ישבה בצד שמאל של אנשים גברת שקיבלה את המחלה הארורה, שכל השיעור שם היה לרפואתה, ואני משם יוצא אליכם, ועוד רגע אני אצא מכאן לבאר יעקב, ואני רוצה להגיד לכם, שלצערי אתה שומע על בשורה רעה בבוקר, למשל אני לא אקח אתכם רחוק, אלא היום בבוקר פיצוץ במאפייה באשקלון, בחור צעיר הלך, אחרי שעה תאונת דרכים, בחור צעיר בן 27 הלך, אחרי שעתיים תאונת דרכים, רוכב קטנוע בן 38 הלך, אחרי זה פועל באשקלון, באיזה בניין נפל הלך, ואחרי זה איזה שיפוצניק פה לא רחוק ממכם הלך, ואתה שומע כל שעה בשורה רעה חדשה. ואני אומר, איך הגענו לזה? אומרת הגמרא, את אשר ירו לשמיים, שמיים ירדו עליכם. הקדוש ברוך הוא בורא שמיים וארץ. שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ, הוא ברא את זה בצורה כמו מראה. שמה שתראו לי, אומר השם, אני אראה לכם חזרה. שאתה שואל את המבוגרים, מה אתה אומר על מה שקורה היום? הוא אומר, אתה לא רואה. המבוגר אומר לך, אדם בלי כיפה, עם כיפה, אומר לך, איזה מכות משמיים. הוא לא אומר לך איזה מכות מארץ. הוא אומר לך, איזה מכות נופלים משמיים. איזה מכות יש לנו משמיים. איזה צרות נופלים משמיים. למה האדם המבוגר, היהודי המאמין, התמים, אומר לך, משמיים. הרי זה לא משמיים, זה מכות בארץ. למה אומרים משמיים? מסיבה אחת. כי כל מה שנופל משמיים, אלינו בהתחלה מהארץ. שיורד לך גשם, הגשם התחיל מזה שהמים עלו לשמיים. ואז משמיים יורדים מים. כל הרע שעולה למעלה בסוף יורד מלמעלה למטה. למה? כי נהיינו לצערי פה אחד לשני אכזריים. אחד לשני, נהיינו פה אוכלים אחד את השני. רעים אחד לשני. הורסים אחד את השני. לא מכבדים אחד את השני. זורקים חבלים אחד לשני. במקום חבל הצלה, חבל תלייה. חבר שלך צריך עזרה, אז אתה מוכר לו סמים. אתה גומר אותו. במקום להציל אותו, אתה הורג אותו. אתה אומר לו, בוא, אני אתן לך משהו משחרר, אני אציל אותך. אתה זורק לו חבל, זה לא חבל שיציל אותו. זה חבל שמחר הוא יתלה את עצמו בו. חבר שלך צריך עזרה, אז במקום לעזור לו, אתה נותן לו בריביות. אתה לא מציל אותו, אתה תולה אותו. ושהקדוש ברוך הוא רואה מלמטה, איזה זוועה עולה למעלה. אחרי זה מלמעלה הוא זורק את כל הזוועות האלה למטה. כל הצרות שרואים היום זה מסיבה אחת. כי אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא צרות. מראים פה למטה איכסה, והאיכסה הזה בסוף יורד על כולנו. אדם שעושה רע, הוא לא מרגיש שהוא עושה רע. כמו הגשם. אתה מרגיש שהוא יורד, אבל שזה עולה אתה לא מרגיש. אבל שזה יורד, אתה מרגיש את המכה. לצערי, הם כולנו מרגישים במכה. בין אנשים בנפש, בין בשלום בית שהכל חורבן, בין הורים לילדים שהכל יחסה, אין טיפת כבוד. ילד קורא לאבא שלו בשם שלו, במקום לקרוא לו אבא, קורא לו שמוליק. ככה קוראים לאבא, שמוליק. מה זה, חבר שלך? אתה לא מתבייש? גועל נפש אחד גדול, אין טיפת מוסר. אתה היום רוצה ללמד יהדות, אז אתה מוקצה. במקום ללמד ילדים היום, שאבא ואמא שווה אלוקים פעם בשבוע בבתי ספר. הכניסו להם בבתי ספר שאבא ואבא שווה משפחה, לשם גודלים, לגועל נפש הזה הולכים. מה אתם חושבים? שיהיה פה יותר טוב? יהיה פה יותר רע. תראו את הסבא וסבתא שלנו. לא סגרו דלתות, בקומה אחת גרו ארבעה משפחות. ארבע משפחות. לא סגרו דלתות. היו נכנסים אחד לשני בלי לדפוק בדלת. אני לוקח ביצה מחר, אני אחזיר לך. דלתות היו, הכל היה פתוח. היום הכל סגור עם מנעולים, כמה מנעולים, ומצלמות, ופימה, ופימה, ואח של דימה, ופורצים אחד לשני. ואז שואלים, למה לפני 30 שנה היה יותר טוב מאשר היום? כי לפני 30 שנה היינו יותר בני אדם. היינו יותר מכבדים אחד את השני. היה כבוד לבן אדם. היית רואה זקן, היית מוריד את הראש. היית רואה מבוגר, היית משפיל את העיניים. היום רואים מבוגרים, מרביצים להם בידיים, לוקחים להם את הסמים, עושים סמים. לוקחים להם כסף, עושים סמים. דור שאין מוסר, אין ערכים, אין דרך ארץ, אין כלום. היינו מדברים בחוץ, מילה לא במקום, אבא שלי היה שומע את המילה, אחי, לא גסה היום, מכות בשפתיים.
היום ילד בעל הנעלה, אני יוצא בחוץ, כל מילה שנייה, יא בן של, יא בן, יא ש... מה זה? אין שפה נקייה היום. אין מילה אחת טובה אחד לשני היום. אנשים פעם היו רבים, היה בה מפריד, מוכן לקבל, להיערג שלא יריבו. אנשים של פעם, גם יש אותם היום. שניים רבים בה, השלישי מוכן למות, אל תריבו. היום זה דור של שניים רבים, השלישי לוקח מצלמה ומצלם מעלה בשידור חי מכות. נהנים שיש ריב. נהנים שאחד השני אוכל. אתה מסתכל על הדור הזה, אתה אומר, קח את הדור של אבא וסבא שלי, וקח את הדור של הבן והנכד שלי. איזה יריד, לא יריד, נחיתת אונס. לאן עוד נגיע? לאיזה שפל. מבוגר עומד באוטובוס, ילד צעיר יושב. מישהו פעם חלם על דבר כזה? היינו יושבים, עולה מבוגר, קמים, הוא יושב. עוד, מה, זה גול נפש. מלמדים את הילדים היום הכל. תהיה חכם, תהיה, תביא תוצאות, תהיה תחרותי. תדע, תביא תוצאה. לא מלמדים אותם, תהיה בן אדם. לא מלמדים אותם דרך ארץ. לא מלמדים אותם מוסר, קצת ערכים. ואז יושבים פה בשבעה הורים על ילדים. אין כבוד. אין ערך לאדם, לחיי אדם. היום לדבר לשון הרע אחד על השני, מי חושב בכלל פעמיים? אומרת הגמרא, אונס זה דבר גרוע, אך לשון הרע גרוע פי שתיים, שהאונס בת ישראל משלם חצי, והמדבר לשון הרע על בת ישראל משלם שלם. למה? כי בחורה שתפגוש אותה ואנסו אותה, אתה תרחם עליה, אתה תתחתן איתה, אתה תחוס עליה, אתה תחבק אותה, אתה עוד תרצה אותה, היא לא שמה שאנסו אותה. אבל בחורה שלא נגעו בה, בתולת ישראל, שאיזה מנובל ישב ואמר, חבר שלי היה איתה, אני הייתי איתה. אף אחד לא ירצה אותה. כי לשון הרע גרוע מאונס. אונס או תרחם עליה, תתחתן איתה. לשון הרע עליה, היא בתולה, לא נגעו בה, אבל אף אחד לא ירצה אותה. היום קל לאנשים לפתוח את הפה וללחוץ על ההדק, ולגמור אנשים בפה שלהם. אין ערך לחיי אדם. אני אומר את זה, ואנשים, אולי עכשיו שזה מצולם קצת, ידעו, אני כל יום בסוכות אבלים של הורים קוברים ילדים. כל יום לצערי. מכת מדינה, שאבא קובר ילד. ויש עוד ילד שמסוגל אחרי דבר כזה, לא לעשות כבוד לאבא של מלך, לא לנשק לאבא את הידיים והרגליים. הורים שקוברים ילדים לא ממשיכים לחיות גם אם הם חיים. תאמינו לי, ילד קובר אבא, הוא אחרי יום יומיים כבר בשבעה מפסיק לבכות, ביום השלישי רביעי כבר צחוק עם החבר'ה, בשביעי הוא קם, בשלושים גוזז, מתגלח, מסתפר, חוזר ליהנות, לא בפרסיה, לא נעים מה יגידו החברים, אבל אחרי שנגמר את השנה, הוא חוזר בגדול לכל הבילויים, שוכח את ההורים, ממשיך את החיים, אחרי שנה, שנתיים פחות הזכרות, פחות בניינים. אבל אבא שקובר ילד, אני ראיתי בחיים שלי הקצרים. תאמינו לי, אני ראיתי. הורים שקוברים ילדים, לא יום יומיים בוכים, שבוע, שבעה, שלושים, שנה, שנתיים, עד שהם לא נפטרים, הם לא מוסיקים לבכות על הילדים שאיבדו. כי האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אז לא לכבד הורים, לא לעשות להם כבוד. הורים זה לא עוד זוג חברים, זה לא איזה חברה או ידיד או ידידה או אישה או בעל. זה הזוג היחיד שלא ימחור אותך בחיים. זה הזוג היחיד שבחיים לא ילשין עליך. לא ילך עליך למס הכנסה ולא יתבע אותך ולא יתגרש ממך. ואותם זרקנו. אתה נולד לך בן, היחיד שישב סנדק זה רק אבא שלך, שום רב. שום רב. אין רב בעולם שמתקרב לציפורן של אבא שלי. גם אם חלל שבת. היחיד שימות, שיחיה, שיזיע, שייתן עבר, שימחור בית למעני, זה לא הרב שלי, שכחו מזה. די עם הדמיונות של הדור המטומטם הזה. היחיד שעשה הכל למעני, זה אבא שלי. ואותו אני אשאיר בצד, יושב בוכה. בשביל מי? אין אחד שמשתווה לאבא בעולם. בעולם אין אחד שמשתווה לאמא. היחידה שלא תעשה עליך שיימינג פוסט או מזונות תתבע אותך. או שתיקח לך את הילדים, ואתה תתאבד על פסי רכבת. תהיה נכה, תסחוב אותך, זו אימא שלך.
זורקים אותה, מזלזלים בה, לא מעריכים אותה. דור שלא מעריכים, דור של כפויי טובה. שתעשה להם הכל, פעם אחד לא תעשה, לא ישכחו לך את הפעם שלא עשית. דור של כפויי טובה. הבחור שעכשיו פגש אותי התחנן עליי שאני לא אגיד לך שזהו. אמר לי, בבקשה, אתה יודע, אבא הזה ייכעס עליי, מכיר את האבא. אבא, אם ישמע שסיפרתי עליך, סיפרתי לך, הוא יבוא באמצע השבוע, יגיד לי, למה אמרת? את המעשים שלי הטובים, אל תספר. זה מה שהוא אמר לי. אמר לי, אתה יודע מה אני רוצה שתעשה? שתדבר על ההפך עם מה שהיה בן לאבא שלו. כי אם אנשים יתעוררו ויקבלו בראש שצריך להיות בן טוב כמו בן לאבא שלו, ולא יהיו כמו שהם נראים היום, אולי אנשים באמת יבינו למה דברים כאלה קורים. כי שאני שמעתי עכשיו על הבן שלך, אז שמעתי כמה כבוד הוא עשה לך. כמה חבר הוא היה איתך. כמה כבוד הוא נתן לך. כמה הוא שימח אותך. כמה הוא היה בן נאמן לך. ושאני מסתכל על הדור שלנו היום, אבא, אני מסתכל ואני אומר לך, אתה רואה את הזיעה הזאת, אני מזיע ככה גם בחורף. אני עומד ככה פעמיים שלוש ביום, שלושה שיעורים כל יום, 400-500 קילומטר ביום. והשם עדי, רק בשביל שאולי איזה אחד פה ילך הביתה, ויבקש סליחה 100 פעם מאבא שלו, על כל רגע שהוא לא כיבד אותו. כי לצערי מעריכים אתכם, מעריכים את ההורים הטובים, רק בזמן אחד בחיים, שההורים כבר לא כאן, לא בין החיים, נעלמים. טבע האדם זה להעריך רק כשהוא מאבד. ואולי אחד פה יתעורר והיה שווה להגיע לכאן, שילך הביתה ויקח את הידיים של אמא שלו, וינשק לאמא שלו את הידיים ויגיד, אמא, סליחה. סליחה שהיה פעם שאולי עניתי לך, התחצבתי, לא כיבדתי. כי יש אישה אחת של עולם, לא תפגע בי, לא תזרוק אותי, לא תבגוד בי. אם אני מכוער תגיד חתיך, ואם אני נרקומן תגיד צדיק. ואם אני בכלא, תתגעגע אליי ולא תלך עם חבר הכי טוב שלי. זאת אמא שלי. ולצערי אנשים לא מבינים את זה, כי אנשים מושפעים, צעירים, דפוקים, לא למדו את האמת של החיים. הם לומדים הכל. הם לומדים תארים, לומדים. דבר אחד לא לומדים. להיות אנשים. ותאמינו לי, בדור שיש עמדות תפילין, ויש ידיעה ברורה מה זה שבת, ובדור שאנשים ברוך השם, אפילו החילונים הכי גמורים, מניחים תפילין, לא עובדים בשבת, תאמינו לי, עם כובע וזקן וז'קט אני אומר לכם, אני אומר לכם, לפני הכל, לפני שבת, תפילין, הכל, תהיה בן אדם. תהיה קודם כל בן אדם. לפני כיפה על הראש, תהיה בן אדם קודם כל. מה זה שווה אתה עם תפילין, ואתה עם תלית, ואתה מתפלל, ואתה פוגע במישהו בבית כנסת? מה זה שווה? מה זה שווה שאתה שומר שבת, ומי שלא שומר, אתה אומר לו, שיקצה ומוקצה ופיורק עליו. תירק על עצמך, יא טמבל. מה זה שווה? מה זה שווה שאתה שומר וזכית, אבל אתה דורך על מי שלא כמוך? מה זה שווה שאתה שומר ואתה לא בן אדם? עיקר האדם בעולם, להיות אדם. אפילו זוהר ארגוב ידע שצריך קודם כל להיות אדם. תהיה בן אדם. תכבדו אחד את השני. תנהגו בכבוד אחד לשני. יש פה אדם שאני מקווה שהוא לא כל החיים יבכה. אבל תהיו שם שמח אותו, בין בני המשפחה, הילדים, החברים, האחים, המכרים. שמחו אחד את השני. אל תגרמו לבכי אחד של השני. אל תצערו אחד את השני. מי שמראה צער מקבל צער. תאמינו לי, העולם הזה גלגל. הוא עגול. מה שתעשה היום מחר יחזור אליך. מה שתראה היום יראו לך בחזרה מחר. מה שתעשה לבנים של אחרים יעשו מחר לבנים שלך. תאמינו לי. הקדוש ברוך הוא זה כמו סופרמרקט. תקנה, תעמיס. תקנה ותוסיף. בסוף תגיע עם העגלה, בסוף, רגע לפני שאתה יוצא, אתה תשלם על הכל. ואם לא תשלם, אתה תחזיר. חיי אדם נהיה היום ללא ערך. קל בעינינו לפגוע במישהו, קל בעינינו לפגוע במישהי, קל בעינינו לקחת חיים. ויש פה אנשים שאני לא יודע איך החיים שלהם יראו אחרי שאיבדו את החיים. תחשוב לפני שאתה פותח את הפה על חבר שלך או על מישהו, תחשוב לפני שאתה מרים יד, תחשוב לפני שאתה עושה משהו. רבות מחשבות בלב איש, בצעת השם היא תקום.
אבל לפני שאתה עושה וחושב, תחשוב, מי החכם הרואה את הנולד? תחשוב. אני אומר לפעמים, הלוואי ששיעור כזה היינו משמיעים לילדים בבתי ספר. תאמין לי. הלוואי שפעם בשבוע פותחים את השבוע עם שיעור מוסר, את זה לא רוצים במדינת ישראל. את זה לא רוצים כאן. פה רוצים הכל, תלמד ערבית, תלמד על הקוראן, תלמד פיזיקה, אלגרבה, הנדסה, הכל תלמד. גיאוגרפיה, תרבות, ספרות, הכל. מוזיקה יהיה לך שיעור, שיעור של פנטומימה, אבל שיעור של לעשות כבוד אחד לשני, אין שיעור אחד כזה כל השנה. פעם בשבוע היית מתחיל את השבוע, אם אני הייתי יכול להכניס חוק אחד, הייתי מכניס. חוק אחד, שעת מוסר לילדים, תחילת שבוע. שעת מוסר. כל שבוע שיעור אחר. יום אחד, והדרת פני זקן. שבוע הבא, כיבוד הורים. שבוע אחרי זה, כבוד האדם. שבוע אחרי זה, לא לגזול. שבוע אחרי זה, לא לגרום לצער חברך. שבוע אחרי זה, שמח בטובת חברך. כל שבוע למד אותם לפני תוצאות. לפני תוצאות. להיות אנשים. את העיקר איבדנו בעולם הזה. היום התפל הוא העיקר והעיקר הוא תפל. היום אני רוצה שיהיה לבן שלי תואר. אני רוצה לבן שלי שיהיה, אני אגיד לכם את האמת, שיהיה לו תואר אחד. שיהיה לטוב. שיהיה אדם מכבד. שיהיה אנוותן. שיהיה חברמן. שיהיה מאיר פנים לבריות. שאנשים יראו אותו, ישמחו שהוא נכנס. כי לצערי אנשים יש להם תארים, אבל כשהם נכנסים לאיזה מקום, אנשים מצטערים שהם נכנסים, מחכים שהם ייצאו. אבל יש לו תואר. קהל קדוש, קחו מהשיעור הזה את העיקר של מה שדיברנו, וזה להתמקד במוסר, בערכים, בלתת לאנשים חיים, לא לקחת להם חיים. לתת להם לחייך, לא לגרום להם לבכות. לעזור להם ולהשלים להם, לא לעזור לעצמך ולהחסיר מחבר שלך. לצאת מפה עם שם טוב. בין תצאו בגיל 20, בין בגיל 30, בין 40, 60, 70, 80. תאמינו לי, גם ככה החיים עוברים מהר. ימינו כצל עובר. ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. החיים כמו צל, חיים ככה עוברים. השאלה היא אחת, לא כמה זמן חיית. כמה לקחת בזמן שחיית כאן. קהל קדוש, רציתי להכניס שעה שלמה בתוך החצי שעה שדרשתי. ואני מקווה שהצלחתי. לא רציתי להכביד עליכם בסוכת האבלים, לדבר שעה לאט לאט. רציתי לדבר בשטף. אבל בחצי שעה הזאת, מהלב שלי, באמת מהלב, לחדור ללב שלכם, כי יהודי זה לב. יהודי מבית הלב, הוא איבד את היהדות שלו. כי הרבי מלובביץ' אומר, למה הלב נמצא בצד שמאל? למה לא בצד ימין? למה לא באמצע? אז היו חכמים שאמרו שהוא באמצע. לא נכון, הוא נוטה לצד שמאל. עובדה שאתה עושה ככה ולא באמצע או לא כאן. קהל קדוש, התשובה היא אחת. כל האיברים החשובים נמצאים בגוף האדם באמצע. ואם יש זוגות, ימין ושמאל. יש איברים מסוימים חשובים בצד ימין, אבל האיבר הכי חשוב בצד שמאל. אומר הרבי סשה, תקשיב למה. אומר, כי הלב הזה נמצא בצד שמאל, כי הוא לא שלך. הוא בשביל זה שעומד מולך. זה שעומד מולך זה צד ימין שלו. הלב לא בצד שמאל, הוא בצד ימין. הוא לא שלך. הוא בשביל זה שעומד מולך, זה בצד ימין. הלב ניתן לבני אדם. כדי לתת אותו לבני אדם שעומדים מולם. אם נשכח את זה, אנחנו נשכח את היהדות שלנו. העיקר זה לא נשק ספר תורה, ולהכניס ספר תורה, או לעשות תרומה שיראו שתרמת. העיקר זה לקיים את התורה שנשקת. זה העיקר לעשות טוב למי ששייך לה, לבנים של המלך. שמח אחד את השני. אני מקווה שאחרי הדברים האלה נשמח פה אחד את השני. אתם יודעים, אני רגע לפני שאני אצא, אני אגיד לכם משהו. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא יראה לנו עובדה אחת, שאתה רוצה לעזור ואתה רוצה לתת, אני אתן לך לתת. דו לכם בחיים, אדם שרוצה לתת, הקדוש ברוך הוא ייתן לו לתת. תאמינו לי, בעיניים ראיתי. אדם שרוצה לתת, השם נותן לו לתת. עד היום האחרון, ובזה אני אסיים, עד היום האחרון של הבן שלך,
עד היום האחרון שלו, הוא עשה לתת. הוא הלך למען לשמח. הוא עשה רק לתת. ואתה יודע, אומרת הגמרא, מי שהולך לשמח ולתת, ויוצא מתוך זה מן העולם, יוצא לגן עדן. כי טוב אחרי דבר, מראשיתו. יש אנשים שהתחילו טוב בעולם הבא. סיימו רע מאוד. יש אנשים שהתחילו רע או התחילו טוב, העיקר זה לסיים טוב. כי הסוף קובע. איך יצאת מכאן קובע? ואני שמעתי איך הוא יצא מכאן. הוא יצא בזה שלשמח ולתת. ומי שיוצא מכאן בלשמח ולתת, אין יכולים לדון אותו משמיים. כי מתוך נתינה ושמחה יצא. והוא יצא בשמחה. הלוואי שכולנו, לא משנה כמה זמן נחיה, הלוואי שהפעולה האחרונה בחיינו תהיה מתוך נתינה, לשמח ולשמח ולתת לאחרים. לפחות נזכה לצאת מכאן באמת לחיים, כי החיים האלה נגמרים. החיים האמיתיים מתחילים שהחיים האלה נגמרים. אז בעזרת השם, אני קודם כל מודה לכם ששמעתם אותי. אם אמרתי דברים שחס שלום פגעו כאן במישהו, אני מקווה שפגעתי בול. אני באמת מקווה שהתחזקנו ממה שדיברנו כאן. אני באמת מתוך אהבה וכאב של מה שקורה בדור דיברתי. ואם יש פה אנשים שהם לא כאלה והפוך ממה שדיברתי, ישריהם. לא אליהם דיברתי. אלה שאיבדו את הדרך לצערי. אלה שכבר, חיי אדם כבר, אין ערך בעיניהם לחיי אדם. הלוואי שהתחזקנו מזה. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לבחור המתוק הזה, אני מודה לכם שהזמנתם אותי, אני מודה לכם שזיקיתם אותי לדבר בדור כזה, שעוד מעט לדבר תורה פה יהיה עבירה פלילית. לדבר סינית יהיה מותר, לעשות מצעדים יהיה אפשר, אבל להניח למישהו תפילין ברחוב יהיה כנס כספי גבוה מאוד. לשם הולכת ישראל 23, כמו 100 שנה אחורה בגרמניה. הכל מותר פה, רק לא תורה. חס שלום, זה מוקצה. אז בדור כזה זיכיתם אותי לדבר פה דברי תורה בסוכה הקדושה הזאת. זיכיתם אותי אולי טיפה לשמח פה כמה אנשים, לבבות של המבוגרים שראיתי את הפנים שלהם שהננו, והם בטוח מסכימים איתי, כי הם חיים את החיים האלה של המוסר. מה שהדור אחרי זה קצת הרבה איבד. אז הלוואי ונמצא את זה ונשיג את זה בחזרה. אבא, השם יברך אותך. שלא תדעו צער. מן השמיים תנוחמו. השם ינחם אותך. והשם ישלח לך נחמה. ודמעותיך יהפכו מיגון לאושר ושמחה, אמן ואמן. אני מקווה שהדברי תורה קצת היו ערבים. אני מודה לכם, ברוכים תהיו, שלא תדעו צער. קהל קדוש, אני מודה לכם ששמעתם אותי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.